קרניבורים יקרים, זוכרים את הקטע הבא? אני אישית כבר מצפה לשנת 2023 לראות מה יהיה. איזו תחרות נעשה. אז עכשיו שנת 2023 ואנחנו עושים תחרות של המעורב הירושלמי. תחרות המעורב הפרוע קרניבה. מי שמסיים בזמן הקצר ביותר את המעורב הירושלמי, זוכה ללא הגרלה בכרטיס זוגי, חופשה זוגית לאיסטנבול, כולל הכל, מקצה לקצה, כולל נוסרת, כולל כל הפינוקים. בקיצור, בואו נתחיל. באנו ליהנות, מי שיהיה טוס, לבורך. אין, באתי לטרוף, אחי. פשוט לבלוס ולבלוח. חד משמעית, אין יותר מדי טריק. מה, אם אני לא מנצר, אין אף אחד לא לוקח פה את החטא כבר. מה אנחנו מכירים? חזרנו להילחם. מי אתם מעודדים? את הבאמה. אני ויבי שייתן בראש. טוב, יש לנו פה מתמודדים. כמו תומר, שכבר התמודד, אפילו המאמן שלי, תומר, השני, גם פה. מהתחרות הקודמת, מי שזוכר. באחד שלי, אתם יוצאים לדרך, ידיים לצידי המגש, 3, 2, 1, צאו לדרך. יש פה קרב יפה. יש פה קרב יפה. וואי, איזה קרב, איזה קרב, איזה יופי, מה הולך פה? חברים, אני אומר, יש לנו פה משהו מתקדם, בואו נראה מה הולך פה. לשון בחוץ. והוא לקח. רואי. יאללה, לגמר. יאללה, לגמר!